627. ועשית את המזבח חצי שיטים 500 אורך ו-500 רוחב רבוע יהיה המזבח ו-300 קומתו. ועשית קרנותיו על 4 פינותיו ממנו תהיינה קרנותיו וציפית אותו נחושת. ועשית סירותיו לדשנו ויעב ומזרקותיו ומזלגותיו ומחתותיו לכל כליות תעשה נחושת. ועשית לו מחבר מעשה רשת נחושת ועשית על הרשת 4 טבעות נחושת על 4 קצותיו. ונתת אותה תחת קרקוב המזבח מלמטה והייתה הרשת עד חצי המזבח. ועשית בדים למזבח בדי עצי שיטים וציפית אותם נחושת. והובא את בדיו בטבעות והיו הבדים על שתי צלעות המזבח בשאת אותו. נבוב לוחות תעשה אותו כאשר הראה אותך בהר כן יעשו, סמך. ועשית את חצר המשכן לפעת נגב תמנה קלעים לחצר שש משבר מאה ועמה עורך לפאה אחד. ועמודיו 20 ועדניהם 20 נחושת ווי העמודים וחשוקיהם כסף. וכן לפעת צפון באורך קלעים מאה עורך ועמדו ועמודיו 20 ועדניהם 20 נחושת ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ורוחה וחצר לפעת ים קלעים 50 עמה עמודיהם 10 ועדניהם 10. ורוחה וחצר לפעת קדמה מזרחה 50 עמה. ו-15 עמה קלעים לכתף עמודיהם 3 ועדניהם 3. ולכתף השנית 15 קלעים עמודיהם 3 ועדניהם 3. ולשאר החצר מסך 20 עמה תחלת וארגמן ותולעת שני ו-6 משבר מעשה רוקם עמודיהם 4 ועדניהם 4. כל עמודי החצר סביב מחושקים כסף ווהם כסף ועדניהם נחושת. עורך החצר 100 ועמה ורוחב 50 ב-50 וקומה 506 משבר ועדניהם נחושת. לכל כלי המשכן בכל עבודתו וכל יתדותיו וכל יתדות החצר נחושת, סמך. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני יהוה חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל, סמך. שמות 28, שמות 28, שמות 28, שמות 28. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלאתיו רוח חכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ מצנפת ואבנת ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. והם ייקחו את הזהב ואת התחלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, פה. ועשו את האפוד זהב תחלת וארגמן תולעת שני ושש משבר מעשה חושב. שתי חטפות חוברות יהיה לו אל שני קצותיו וחובר. וחשב עפודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה זהב תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר. ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל. שישה משמותם על האבן האחת ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם. מעשה חרש אבן פיתוחי חותם תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל מוסבות משבצות זהב תעשה אותם. ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל ונשא אהרון את שמותם לפני יהוה על שתי כתפיו לזיכרון, סמך. ועשייתה משבצות זהב. ושתי שרשרות זהב טהור מגבלות תעשה אותם מעשה אבות ונתת את שרשרות האבותות על המשבצות, סמך. ועשית חושן משפט מעשה חושב כמעשה אפוד תעשנו זהב תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר תעשה אותו. רבוע יהיה כפול זרת ערכו וזרת רחבו. ומילאתה בו מילואת אבן 4 טורים אבן טור עודם פקדה וברקת הטור האחד. והטור השני נופך ספיר ויעלום. והטור השלישי לשם שבו והחלמה. והטור הרביעי תרשיש ושוהם וישפה משובצים זהב יהיו במילואתם. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל 12 על שמותם פיתוחי חותם איש על שמות תהיינה לשני עשר שבט. ועשיתה על החושן שרשות גבלות מעשה אבות זהב טהור. ועשית על החושן שתי טבעות זהב ונתת את שתי הטבעות על שני קצות החושן. ונתת את שתי אבותות הזהב על שתי הטבעות אל קצות החושן. ואת שתי קצות שתי האבותות תיתן על שתי המשבצות ונתת על כתפות האפוד אל מול פניו. ועשית שתי טבעות זהב ושמת אותם על שני קצות החושן על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה. ועשית שתי טבעות זהב ונתת אותם על שתי חטפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו ממעל לחשב האפוד. וירכסו את החושן מטבעיתו מטבעות היואל טבעות האפוד בפתיל תחלת להיות על חשב האפוד ולא יזהח החושן מעל האפוד. ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני יהוה תמיד. ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים והיו על לב אהרון בבואו לפני יהוה ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני יהוה תמיד, סמך.
ועשיתה את מעיל האיפון כליל תחלט. והיה פירושו בתוכו שפה יהיה לפיו סביב מעשה הורג כפי תחרה יהיה לו לא יקרע. ועשיתה על שולב רימוני תחלט וארגמן ותולעת שני על שולב סביב ופעמוני זהב בתוכם סביב. פעמון זהב ורימון פעמון זהב ורימון על שולי ימעיל סביב. והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני יהוה ובצאתו ולא ימות, סמך. ועשיתה ציץ זהב טהור ופיתחתה עליו פיתוחי חותם קודש ליהוה. ושמתה אותו על פתיל תחלט והיה על המצנפת אל מול פני המצנפת יהיה. והיה על מצח אהרון ונשא אהרון את אהון הקדשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קדשיהם והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני יהוה. ושיבצתה אקטונת שש ועשייתה מצנפת שש ואבנה תעשה מעשה רוקם. ולבני אהרון תעשה חותנות ועשיתה להם אבנתים ומגבעות תעשה להם לכבוד ולתפארת. וילבשתה אותם את אהרון אחיך ואת בניו איתו ומשכתה אותם ומילאתה את ידם וקידשתה אותם וחיינו לי. ועשה להם מכנסי בד לחסות בשר ערבהם עם התנאים ועד ירחיים יהיו. והיו על אהרון ועל בניו בבואם אל אוהל מועד או וגישתם אל המזבח לשרת בקודש ולא יישאו אהון ומתו חוקת עולם לו ולזרעו אחריו, סמך. שמות 29, שמות 29, שמות 29, שמות 29. וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי לקח פר אחד בן בקר ואלים שניים תמימים. ולחם מצות וחלות מצות בלולות בשמן ורקיקי מצות משוחים בשמן סולט חיטים תעשה אותם. ונתת אותם על סל אחד והקרבת אותם בסל ואת הפר ואת שני האלים. ואת אהרון ואת בניו תקריב אל פתח אוהל מועד ורחצת אותם במים. ולקחת את הבגדים וילבשת את אהרון את הכותונת ואת מעיל האפוד ואת האפוד ואת החושן והפדת לו בחשב האפוד. ושמת המצנפת על ראשו ונתת את נזר הקודש על המצנפת. ולקחת את שמן המשחה ויצקת על ראשו ומשכת אותו. ואת בניו תקריב וילבשתם כותנות. וחגרת אותם אבנת אהרון ובניו וחבשת להם מגבעות והייתה להם כהונה לחוקת עולם ומילאת יד אהרון ויד בניו. והקרבת את הפר לפני אוהל מועד ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש הפר. ושחטת את הפר לפני יהוה פתח אוהל מועד. ולקחת מדם הפר ונתת על קרנות המזבח באצבעך ואת כל הדם תשפוך אל יסוד המזבח. ולקחת את כל החלב המכסה את הקרב ואת היותרת על הכבד ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן והקטרת המזבחה. ואת בשר הפר ואת אורו ואת פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה חטאת הוא. ואת העיל האחד תיקח וסמכו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל. ושחטת את העיל ולקחת את דמו וזרקת על המזבח סביב. ואת העיל תנתח לנתחיו ורחצת קרבו וכרעיו ונתת על נתחיו ועל ראשו. והקטרת את כל העיל המזבחה עולה הוא להיווה ריח ניחוח חישה להיווה הוא. ולקחת את העיל השני ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל. ושחטת את העיל ולקחת מדמו ונתת על תנוך אוזן אהרון ועל תנוך אוזן בניו הימנית ועל בוהן ידם הימנית ועל בוהן רגלם הימנית וזרקת את הדם על המזבח. סביב. ולקחת מן הדם אשר על המזבח ומשמן המשחה ויזתה על אהרון ועל בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו וקדש הוא ובגדיו ובניו ובגדי בניו איתו. ולקחת מן העיל החלב והעליה ואת החלב המכסה את הקרב ואת יותרת הכבד ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן ואת שוק הימין כי אל מילואים הוא. וחיקר לחם אחת וחלת לחם שמן אחת ורקיק אחד מסל המצות אשר לפני יהוה. ושמת הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו והנפת אותם תנופה לפני יהוה. ולקחת אותם מידם והקטרת המזבחה על העולה לריח ניחוח לפני יהוה אישה הוא ליהוה. ולקחת את החזה מאל המלואים אשר לאהרון והנפת אותו תנופה לפני יהוה והיה לך למנה. וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה אשר הוא נף ואשר הוא רע מאל המלואים מאשר לאהרון ומאשר לבניו. והיה לאהרון ולבניו לחק עולה מאת בני ישראל כי תרומה הוא ותרומה יהיה מאת בני ישראל מזבחי שלמהם תרומתם להיבה. ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו למשכה והם ולמלבם את ידם. שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. ואת אלה המלואים תיקח ובישלת את בשרו במקום קדוש. ואכל אהרון ובניו את בשר העיל ואת הלחם אשר בסל פתח אוהל מועד. ואכלו אותם אשר כפר בהם למלא את ידם לקדש אותם וזר לא יאכל כי קודש הם. ואם יוותר מבשר המלואים ומן הלחם עד הבוקר ושרפת את הנותר באש לא יאכל כי קודש הוא. ועשית לאהרון ולבניו ככה ככל אשר ציוויתי אותך שבעת ימים תמלא ידם. ופר חטאת תעשה ליום על הכיפורים וחיטת על המזבח בכפרך עליו ומשכת אותו לקדשו.
שבעת ימים תכפר על המזבח וקידשת אותו, והיה המזבח קודש קדשים, כל הנוגע במזבח יקדש, סמך. וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בני שנה שניים ליום תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. וישרון סולט בלול בשמן קטית רבע הין, ונסך רביעיית הין יעין לכבש האחד. ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר, וכניסקה תעשה לה לריח ניחוח אישה להיבה. עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני יהוה, אשר יועד לכם שמע לדבר אליך שם. ונועדתי שמע לבני ישראל ונקדש בכבודי. וקידשתי את אוהל מועד ואת המזבח ואת אהרון ואת בניו הקדש לכהן לי. ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים. וידעו כי אני יהוה אלוהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לשכני, ותוכם אני יהוה אלוהם. פ. שמות שלושים, שמות שלושים, שמות שלושים, שמות שלושים. ועשייתה מזבח מקטר קטורת עצי שיטים תעשה אותו. אמר ארכו ואמר רחבו רבוע יהיה, והמטעים קומתו ממנו קרנותיו. וציפיתה אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו, ועשיתה לו זר זהב סביב. ושתי טבעות זהב תעשה לו מתחת לזרו על שתי צלעותיו, תעשה על שני צידיו, והיה לבטים לבדים לשאת אותו בהמה. ועשיתה את הבדים עצי שיטים וציפיתה אותם זהב. ונתתה אותו לפני הפרוכת אשר על ארון העדות, לפני הכפורת אשר על העדות אשר יועד לך שמה. ויקטיר עליו הארון קטורת סמים בבוקר בבוקר בעטיבו את הנרות יקטירנה. ובהעלות הארון את הנרות בין הארבעים יקטירנה קטורת תמיד לפני יהוה לדורותיכם. לא תעלו עליו קטורת זרה ועולה ומנחה ונסך לא תסחו עליו. וכיפר הארון על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכפורים אחת בשנה, יכפר עליו לדורותיכם קודש קדשים הוא להיבה. פה. וידבר יהוה אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כפר נפשו להיבה בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל מחצית השקל תרומה להיבה. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת יהוה. העשיר לא ירבה ועדה לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת יהוה לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הכפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני יהוה לכפר על נפשותיכם. פ. וידבר יהוה אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וחנו נחושת לרחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שמה מים. ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו, או וגשתם אל המזבח לשרת להקטיר אישה להיבה. ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חק עולם לו ולזרעו לדורותם. פ. וידבר יהוה אל משה לאמור, ואתה כך לך בסמיים ראש מרדרור 500 וכנמן בסם מחציתו 50 ומאיתאים וכנבוסם 50 ומאיתאים, וקידה 500 בשקל הקודש ושמן זית הין. ועשית אותו שמן משחת קודש רוקח מרקחת מעשה רוקח שמן משחת קודש יהיה, ומשכת בו את אוהל מועד ואת ארון העדות. ואת השולחן ואת כל כליו ואת המנורה ואת כלייה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו, וקידשת אותם והיו קודש קדשים כל הנוגע בהם יקדש. ואת אהרון ואת בניו תמשך וקידשת אותם לכהן לי. ואל בני ישראל תדבר לאמור שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם. על בשר אדם לא ייסח ובמתכונתו לא תעשו, כמוהו קודש הוא קודש יהיה לכם. איש אשר ירקח כמוהו ואשר ייתן ממנו על זר ונחרט מעמיו, סמך. ויאמר יהוה אל משה כך לך סמים נטף ושחלת וחלבנה סמים ולבונה זקה בד בבד יהיה. ועשית אותה קטורת רוקח מעשה רוקח ממולח טהור קודש. ושחקת ממנה הדק ונטת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יועד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם. והקטורת אשר תעשה במתכונתה לא תעשו לכם קודש תהיה לך להיבה. איש אשר יעשה חמוהה להריח בה ונחרט מעמיו, סמך. שמות, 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 שלושים ושמות, שמות, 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 שלושים ואחת. וידבר יהוה אל משה לאמור, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ועמלה אותו רוח אלוהים בחכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, לחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת, ובחרושת אבן למלואת ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכה. ואני הנה נתתי איתו את העליאב בן אחי שמח למתדן, ובלב כל חכם לב נתתי חכמה, ועשו את כל אשר ציוויתיך. את אוהל מועד ואת הארון לעדות ואת הכפורת אשר עליו ואת כל כלי אוהל. ואת השולחן ואת כליו ואת המנורה התהורה ואת כל כליה ואת מזבח הקטורת. ואת מזבח העולה ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו.
ואת בגדי השרד ואת בגדי הקודש לארון הכהן ואת בגדי בניו לכהן. ואת שמן המשחה ואת כתורת הסמים לקודש ככל אשר ציוויתיך יעשו, פה. ויאמר יהוה אל משה לאמור. ואתה דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמרו כי אותיו בני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני יהוה מקדישכם. ושמרתם את השבת כי קודש יהיו לכם מחלליה מות יומת כי כל העושה ומלאכה ונכרתה הנפש היו מקרב המיהה. ששת ימים יעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון קודש להיווה כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובין בני ישראל עוד יהיו לעולם כי ששת ימים עשה יהוה את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש, סמך. ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים. שמות שלושים ושתיים. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים. לא ידענו מהיה לו. ויאמר עליהם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באזני נשכם בניכם ובנותיכם והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באזניהם ויביאו אל אהרון. ויקח מידם ויצר אותו בחרת ויעשהו עגל מסכה ויאמרו אלי אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. וירא אהרון ויבן מזבח לפניו ויקרא אהרון ויאמר חג להיווה מחר. וישכימו ממחרת ויעלו עולות ויגישו שלמים וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק, פה. וידבר יהוה אל משה לחרד כי שיחת עמך אשר העלתה מארץ מצרים. שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים עשו להם עגל מסכה וישתחוו לו ויזבחו לו ויאמרו אלי אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר יהוה אל משה ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא. ואתה אניחה לי ויחרעפי והם ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. ויחל משה את פני יהוה אלוהיו ויאמר למה יהוה יחרע אותך בעמך אשר הוצאתה מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם להרוג אותם בערים ולחלותם מעל פני האדמה שוב מחרון אפך וינחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך ותדבר עליהם הרבה את זרעכם ככוכבי השמיים וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו, לעולם. וינחם יהוה על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, פה. ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו לוחות כתובים משני אבריהם מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלוהים אמה והמכתב מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה. ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה ויר את העגל ומחולות ויחרעף משה וישלך מדום ידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו וישרוף באש ויתחן עד אשר דק ויזר על פני המים וישק את בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון מעשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויאמר אהרון על יחר אף אדוני אתה ידעת את העם כי וראו. ויאמרו לי עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מהיה לו. ואומר להם למי זהב יתפרקו ויתנו לי ואשליחהו ואש ויצא העגל הזה. וירא משה את העם כי פרוהו כפרעו אהרון לשמצה בקמהם. ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר מי להיווה אליי ויאספו אליו כל בני לוי. ויאמר להם כה אמר יהוה אלוהי ישראל שימו איש חרבו על ירחו עברו ושובו משער לשער במחנה וירגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש. ויאמר משה מילאו ידכם היום להיווה כי איש בבנו ואחיו ולתת עליכם היום ברכה. ויהי ממחרת ויאמר משה אל העם אתם חטאתם חטאה גדולה ואתה אלה אל יהוה אולי יחפרה בעד חטאתכם. וישב משה אל יהוה ויאמר אנה חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוהי זהב. ואתה אם תישא חטאתם ואם אין מכני נא מספרך אשר כתבת. ויאמר יהוה אל משה מי אשר חטא לי אמחנו מספרי. ואתה לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך הנה מלאכי ילך לפניך וביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ויגוף יהוה את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון, סמך. שמות שלושים ושלוש. וידבר יהוה אל משה לחלה מזה אתה והעם אשר העליתה מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתננה. ושלחתי לפניך מלאך וגרשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי החיבי והיבוסי. אל ארץ זבת חלב ודבש כי לא אלה בקרבך כי עם כשעורף אתה פן אכלך בדרך.
וישמע העם את הדבר הרע הזה ויתאבלו ולא שתו איש הדיו עליו. ויאמר יהוה אל משה אמור אל בני ישראל אתם עם כשעורף רגע אחד אלה וקרבך וחיליתך ואתה הורד עדייך מעליך ועד עם אעשה לך. ויתנצלו בני ישראל את עדיה מהר חורב. ומשה ייקח את האוהל ונטלו מחוץ למחנה הרחק מן המחנה וקרא לו אוהל מועד והיה כל מבקש יהוה יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. והיה כצעת משה אל האוהל יקומו כל העם ונצבו איש פתח העלו ויביטו אחרי משה עד בואו האוהלה. והיה כבו משה האוהלה ירד עמוד הענן ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה. וראה על העם את עמוד הענן עומד פתח האוהל וקם כל העם והשתחוו איש פתח העלו. ודיבר יהוה אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו ושב אל המחנה ומשרתו יהושע בן נון נער לו ימיש מתוך האוהל, סמך. ויאמר משה אל יהוה ראה אתה אומר אליי על את העם הזה ואתה לא הודעתני את אשר תשלח עמי ואתה אמרת ידעתיך ושם וגם מצאת חן בעיניי. ואתה אם נא מצאתי חן בעיניך הודיעני נא את דרכך ודעך למען אמצא חן בעיניך וראה כי עמך הגוי הזה. ויאמר פניי ילכו ואניחותי לך. ויאמר אליו אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה. ובמה יודע איפה כי מצאתי חן בעיניך אני ועמך הלא בלכתך אימנו ונפלנו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה, פה. ויאמר יהוה אל משה גם את הדבר הזה אשר דיברת יעשה כי מצאת חן בעיניי וידעך בשם. ויאמר הראני נא את כבודך. ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי ושם יהוה לפניך וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר הרחם. ויאמר לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי. ויאמר יהוה הנה מקום איתי וניצבת על הצור. והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור וסקותי חפי עליך עד עברי. ואסירותי את כפי וראית את אחורי ופניי לא יראו, סמך. שמות 34. ויאמר יהוה אל משה פסל. והיה נכון לבוקר ועלית בבוקר אל הר סיני וניצבת לי שם על ראש ההר. ואיש לא יעלה עמך וגם איש על ירה בכל ההר גם הצון והבקר על יראו אל מול ההר ההוא. ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני כאשר ציווה יהוה אותו ויקח בידו שני לוחות אבנים. וירד יהוה בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם יהוה. ויעבור יהוה על פניו ויקרא יהוה יהוה אל רחום וחנון ערך הפעים ורב חסד ואמת. נוצר חסד לאלפים נושא און ופשע וחטאה ונקה לא ינקה פקד און אבות על בנים ועל בני בנים על שלשים ועל ריבעים. וימהר משה ויקוד ארצה וישתחו. ויאמר אם נא מצאתי חן בעיניך אדוני ילכנה אדוני בקרבנו כי עם כשעורף הוא וסלחת לעוננו ולחטאיתנו ונחלתנו. ויאמר הנה אנוכי קוראת ברית נגד כל עמך יעשה נפלאות אשר לא נבראו וכל הארץ וכל הגויים וראה על העם אשר אתה וקרבו את מעשה יהוה כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. שמר לך את אשר אנוכי מצאויך היום הנני גורש מפניך את האמורי והכנעני והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי. הישמר לך פן תכרות ברית ליושב הארץ אשר אתה בא עליה פן יהיה למוקש בקרבך. כי את מזבחותם תתוצון ואת מצבותם תשברון ואת אשריו תכרותון. כי לא תשתחווה לאל אחר כי יהוה קנה שמו אל קנה הוא. פן תכרות ברית ליושב הארץ וזנו אחרי אלוהיהם וזבחו לאלוהיהם וקרא לך ואכלת מזבחו. ולקחת מבנותיו לבניך וזנו ונותיו אחרי אלוהיהן ויזנו את בניך אחרי אלוהיהן. אלוהי מסכה לא תעשה לך. את חג המצות תשמור שבעת ימים תאכל מצות אשר ציוויתיך למועד חודש האביב כי בחודש האביב יצאת ממצרים. כל פטר רחם לי וכל מקנך תזכר פטר שור ושה. ופטר חמור תפדה ושה ואם לא תפדה וערפתו כל בכור בניך תפדה ולא יראו פני רקם. ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות בחריש ובקציר תשבות. וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים וחג האסיף תקופת השנה. שלוש פעמים בשנה יראה כל כורך את פני האדון יהוה אלוהי ישראל. כי הוריש גויים מפניך והרחבתי את גבולך ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני יהוה אלוהיך שלוש פעמים בשנה. לא תשחט על חמץ דם זבחי ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית יהוה אלוהיך לא תבשל גדי בחלב עמו, פה. ויאמר יהוה אל משה כתב לך את הדברים האלה כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית ואת ישראל. ויהי שם עם יהוה 40 יום ו-40 לילה לחם לא אכל ומים לא שתה ויכתוב על הלוחות את דברי הברית 10 הדברים. ויהי ברדת משה מהר סיני ושני לוחות העדות ביד משה ברידתו מן ההר ומשה לא ידע כי קרן אור פניו בדברו איתו. וירא אהרון וכל בני ישראל את משה והנה קרן אור פניו ויראו מגשת אליו. ויקרא עליהם משה וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה וידבר משה עליהם.
ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל ויצאוהם את כל אשר דיבר יהוה איתו בהר סיני. ויחל משה מדבר איתם ויתן על פניו מסווה. ובבוא משה לפני יהוה לדבר איתו יסיר את המסווה עד צעתו ויצא ודיבר אל בני ישראל את אשר יצואה. וראו בני ישראל את פני משה כי קרן אור פני משה והשיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו, סמך. שמות 35 ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם אלי הדברים אשר ציווה יהוה לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להיבה כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, פה. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה יהוה לאמור. קחו מאיתכם תרומה להיבה כל נדיב ליבו יביאה את תרומת יהוה זהב וכסף ונחושת. ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים. ואורות אלים מאדמים ואורות תחשים ועצי סיתים. ושמן למאור ובסמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים. ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה יהוה. את המשכן את העלו ואת מכסהו את קרסיו ואת קרשיו את בריחהו את עמודיו ואת אדניו. את הארון ואת בדיו את הכפורת ואת פרוכת המסך. את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים. ואת מנורת המאור ואת כליה ואת נרותיה ואת שמן המאור. ואת מזבח הקטורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך הפתח לפתח המשכן. ואת מזבח העולה ואת מחבר הנחושת אשר לו את בדיו ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו. ואת כלאי החצר את עמודיו ואת אדניה ואת מסך שער החצר. ואת יקדות המשכן ואת יקדות החצר ואת מטריהם. ואת בגדי השרד לשרת בקודש את בגדי הקודש לארון הכהן ואת בגדי בניו לכהן. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו את תרומת יהוה למלאכת אוהל מועד ולכל עבודתו ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים על הנשים כל נדיב לב הביאו חך ונזם וטבעת וחומז כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופת זהב ליהוה. וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ואורות אלים מאדמים ואורות תחשים הביאו. כל מרים תרומת כסף ונחושת הביאו את תרומת יהוה וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים לכל מלאכת העבודה הביאו. וכל אישה חכמת לב בידיה תבאו ויביאו מתווה את התחלת ואת הארגמן את תולעת השני ואת השש. וכל הנשים אשר נשא ליבן אותנה בחכמה תבאו את העיזים. והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המלואים לאפוד ולחושן. ואת הבוסם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטורת הסמים. כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה יהוה לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה ליהוה, פה. ויאמר משה אל בני ישראל ראו קרא יהוה בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. וימלא אותו רוח אלוהים בחכמה בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. ולחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. ובחרושת אבן למלואת ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת. ולהורות נתן בליבו הוא ועליאב בן אחי שמח למתדן. מילא אותם חכמת לב לעשות כל מלאכת חרש וחושב ורוקם בתחילת ובארגמן בתולעת השני ובשש והורג עושי כל מלאכה וחושבי מחשבות. שמות 36 ועשה וצלאל ועליאב וכל איש חכם לב אשר נתן יהוה חכמה ותבונה בהמה לדעת לעשות את כל מלאכת עבודת הקודש לכל אשר ציווה יהוה. ויקרא משה אל בצלאל ואל עליאב ואל כל איש חכם לב אשר נתן יהוה חכמה בליבו כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה. ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש איש איש ממלאכתו אשר הם העושים. ויאמרו אל משה לאמור מרבים העם להביא מידי העבודה למלאכה אשר ציווה יהוה לעשות אותה. ויצאו משה ויעבירו כל במחנה לאמור איש ואישה על יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש ויקלה העם מאבי. והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה ויותר, סמך. ויעשו חל חכם לב בעושי המלאכה את המשכן 10 יריעות 6 משבר ותחלת וארגמן ותולעת שני קירובים מעשה חושב עשה אותם. עורך היריעה 1:8 באמה ורוחב 4 באמה היריעה 1 מידה 1 לכל היריעות. ויחבר את 5 היריעות 1 אל 1 ו-5 יריעות חיבר 1 אל 1. ויעש לולאות תחלת על שפת היריעה 1 מקצה במחברת כן עשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית. 50 לולאות עשה ביריעה 1 ו-50 לולאות עשה בקצה היריעה אשר במחברת השנית מקבילות הלולאות 1 אל 1.
ויעש 50 קרסי זהב ויחבר את היריעות אחת אל אחת בקרסים ויהי המשכן אחד, סמך. ויעש יריעות עזים לאוהל על המשכן השתי עשרה יריעות עשה אותם. אורך היריעה אחת 30 באמה וארבע אמות רוחב היריעה אחת מידה אחת להשתי עשרה יריעות. ויחבר את חמש היריעות לבד ואת שש היריעות לבד. ויעש לולאות 50 על שפת היריעה הקיצונה במחברת ו50 לולאות עשה על שפת היריעה החוברת השנית. ויעש קרסי נחושת 50 לחבר את האוהל להיות אחד. ויעש מכסה לאוהל אורות אלים מאדמים ומכסה אורות תחשים מלמעלה, סמך. ויעש את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים. 10 אמות אורך הקרש ואמה וחצי אמה רוחב הקרש האחד. שתי ידות לקרש האחד משולבות אחת אל אחד כן עשה לכל קרשי המשכן. ויעש את הקרשים למשכן 20 קרשים לפעת נגב תמנה. וארבעים אדני חשף עשה תחת 20 הקרשים שני ידנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו ושני ידנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו. ולצלה המשכן השנית לפעת צפון עשה 20 קרשים. וארבעים אדניהם כסף שני ידנים תחת הקרש האחד ושני ידנים תחת הקרש האחד. ולירקתי המשכן ימה עשה 6 קרשים. ושני קרשים עשה למקוצאות המשכן בירחתיים. והיו תואמים מלמטה ויחדאו יהיו תמים אל ראשו אל הטבעת האחד כן עשה לשניהם לשני המקצועות. והיו 8 קרשים ועדניהם כסף 16 אדנים שני אדנים שני אדנים תחת הקרש האחד. ויעש בריחי עצי שיטים 5 לקרשי צלע המשכן האחד. וחמישה וריחים לקרשי צלע המשכן השנית וחמישה וריחים לקרשי המשכן לירחתיים ימה. ויעש את הבריח התיכון לברוח בתוך הקרשים מן הקצה אל הקצה. ואת הקרשים ציפה זהב ואת טבעותם עשה זהב בתים לבריחים ויצף את הבריחים זהב. ויעש את הפרוכת תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר מעשה חושב עשה אותה קירובים. ויעש לה 4 עמודי שיטיים ויצפם זהב ובהם זהב ויצוק להם 4 אדני חשף. ויעש מסך לפתח האוהל תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר מעשה רוקם. ואת עמודיו 5 ואת ובהם וציפה ראשיהם וחשוקיהם זהב ואדניהם 5 נחושת. פ. שמות שלושים ושבע. ויעש בצלאל את הארון עצי שיטים המתאים וחצי ערכו ועמה וחצי רחבו ועמה וחצי קומתו. ויצפהו זהב טהור מבית ומחוץ ויעש לו זר זהב סביב. ויצוק לו 4 טבעות זהב על 4 פעמותיו ושתי טבעות על צלאו האחת ושתי טבעות על צלאו השנית. ויעש בדי עצי שיטיים ויצף אותם זהב. ויבא את הבדים בטבעות על צלאות הארון לשאת את הארון. ויעש כפורת זהב טהור המתאים וחצי ערכה ועמה וחצי רחבה. ויעש שני חרובים זהב מקשה עשה אותה משני קצות הכפורת. קרוב אחד מקצה מזה וחרוב אחד מקצה מזה מן הכפורת עשה את הקרובים משני קצוות וקצותיו. ויהיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה שוחחים בכנפיהם על הכפורת ופניהם איש אל אחיו אל הכפורת היו פני הקרובים, פ. ויעש את השולחן עצי שיטים המתאים ערכו ועמה רחבו ועמה וחצי קומתו. ויצף אותו זהב טהור ויעש לו זר זהב סביב. ויעש לו מסגרת תופח סביב ויעש זר זהב למסגרתו סביב. ויצוק לו 4 טבעות זהב ויתן את הטבעות על 4 פאות אשר ל4 רגליו. לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן. ויעש את הבדים עצי שיטיים ויצף אותם זהב לשאת את השולחן. ויעש את הכלים אשר על השולחן את קערותיו ואת כפותיו ואת מנקיותיו ואת הכסאות אשר יוסח בהן זהב טהור, פ. ויעש את המנורה זהב טהור מקשה עשה את המנורה ירחה וקנה גבייה כפתוריה ופרחיה ממנה היו. ושישה קנים יוצאים מצידי השלושה קני מנורה מצידה אחד ושלושה קני מנורה מצידה השני. שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור ופרח ושלושה גביעים משוקדים בקנה אחד כפתור ופרח כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה 4 גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה. וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה לששת הקנים היוצאים ממנה. כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולם מקשה אחת זהב טהור. ויעש את נרותיה 7 ומלככיה ומחתותיה זהב טהור. ככר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה, פה. ויעש את מזבח הקטורת עצי שיטים אמה ערכו ואמה רחבו רבוע והמתאים קומתו ממנו היו קרנותיו. ויצף אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו ויעש לו זר זהב סביב. ושתי טבעות זהב הסלו מתחת לזרו על שתי צלעותיו על שני צידיו לבתים לבדים לשאת אותו בהם. ויעש את הבדים עצי שיטיים ויצף אותם זהב. ויעש את שמן המשחה קודש ואת קטורת הסמים טהור מעשה רוקח, פ.
שמות 38. ויעש את מזבח העולה עצי שיטים 500 ארכו וחמש אמות רחבו רבוע ושלוש אמות קומתו. ויעש קרנותיו על ארבע פינות היו ממנו היו קרנותיו ויצף אותו נחושת. ויעש את כל כלי המזבח את הסירות ואת היעים ואת המזרקות את המזלגות ואת המחתות כל כליו עשה נחושת. ויעש למזבח מחבר מעשה רשת נחושת תחת קרקובו מלמטה עד חציו. ויצוק ארבע טבעות בארבע הקצאות למחבר הנחושת בתים לבדים. ויעש את הבדים עצי שיטיים ויצף אותם נחושת. ויבא את הבדים בטבעות על צלעות המזבח לשאת אותו בהם נבוב לוחות עשה אותו, סמך. ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד, סמך. ויעש את החצר לפעת נגב תמנה כלאי החצר שש משבר מאה באמה. עמודיהם 20 ועדניהם 20 נחושת ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפעת צפון מאה ואמה עמודיהם 20 ועדניהם 20 נחושת ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפעת ים כלאים 50 באמה עמודיהם 10 ועדניהם 10 ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפעת קדמה מזרחה 50 אמה. כלאים 15 אמה אל הכתף עמודיהם 3 ועדניהם 3. ולכתף השנית מזה ומזה לשער החצר כלאים 15 אמה עמודיהם 3 ועדניהם 3. כל כלאי החצר סביב 6 משבר. ועדנים לעמודים נחושת ווי העמודים וחשוקיהם כסף וציפוי ראשיהם כסף והם מחושקים כסף כל עמודי החצר. ומסך שער החצר מעשה רוקם תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר ועשרים אמה עורך וקומה ורוחב 500 לעומת כלאי החצר. ועמודיהם 4 ועדניהם 4 נחושת וויהם כסף וציפוי ראשיהם וחשוקיהם כסף. וכל היתדות למשכן ולחצר סביב נחושת, סמך. אלף קודי המשכן משכן העדות אשר פקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה יהוה את משה. ואיתו אליאב בן אחי שמח למטה דן חרש וחושב ורוקם בתחלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש, סמך. כל הזהב עשו אי למלאכה בכל מלאכת הקודש והיא זהב התנופה 29 ככר ו730 שקל בשקל הקודש. וכסף פקודי העדה מעט ככר ו-1,705 שקל בשקל הקודש. בקהל הגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ל-600,000 ו-3,550. ויהי מעט ככר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת מעט אדנים למעט הכיכר ככר לעדן. ואת ה-1,705 הסבבים לעמודים וציפה ראשיהם וחישק אותם. ונחושת התנופה 70 ככר ו-2,400 שקל. ויעש בה את אדני פתח אוהל מועד ואת מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר לו ואת כל כלי המזבח. ואת אדני החצר סביב ואת אדני שער החצר ואת כל עדות המשכן ואת כל עדות החצר סביב. שמות 39. ומן התחלת והארגמן ותולעת השני עשו בגדי שרד לשרת בקודש ויעשו את בגדי הקודש אשר לאהרון כאשר ציווה יהוה את משה, פה. ויעש את האפוד זהב תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר. וירקעו את פחי הזהב וקיצץ פתילים לעשות בתוך התחלת ובתוך הארגמן ובתוך תולעת השני ובתוך השש מעשה חושב. כתפות עשו לו חוברות על שני קצוות וקצות היחובר. וחשב עפודתו אשר עליו ממנו הוא כמעשהו זהב תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר כאשר ציווה יהוה את משה. ויעשו את אבני השוהם וסבות משבצות זהב מפותחות פיתוחי חותם על שמות בני ישראל. וישם אותם על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל כאשר ציווה יהוה את משה, פה. ויעש את החושן מעשה חושב כמעשה אפוד זהב תחלת וארגמן ותולעת שני ושש משבר. רבוע היה כפול עשו את החושן זרת ערכו וזרת רחבו כפול. וימלאו בו ארבעה טורי אבן טור עודם פקדה וברק את הטור האחד. והטור השני נופך ספיר ויעלום. והטור השלישי לשם שבו והחלמה. והטור הרביעי תרשיש שוהם וישפה מוסבות משבצות זהב במילואותם. והאבנים על שמות בני ישראל אינה 12 על שמותם פיתוחי חותם איש על שמו ל-12 שבט. ויעשו על החושן שרשרות גבלות מעשה אבות זהב טהור. ויעשו שתי משבצות זהב ושתי טבעות זהב ויתנו את שתי הטבעות על שני קצות החושן. ויתנו שתי האבותות הזהב על שתי הטבעות על קצות החושן. ואת שתי קצות שתי האבותות נתנו על שתי המשבצות ויתנום על כתפות האפוד אל מול פניו. ויעשו שתי טבעות זהב וישימו על שני קצות החושן על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה.
ויעשו שתי טבעות זהב ויתנום על שתי חטפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו ממעל לחשב האפוד. וירכסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד בפתיל תחלט להיות על חשב האפוד ולא יזעך החושן מעל האפוד כאשר ציווה יהוה את משה. ויעש את מעיל האפוד מעשה הורג כליל תחלט. ופי המעיל בתוכו כפי תחרה שפה לפיו סביב לא יקרע. ויעשו על שולי המעיל רימוני תחלט וארגמן ותולעת שנים השזר. ויעשו פעמוני זהב טהור ויתנו את הפעמונים בתוך הרימונים על שולי המעיל סביב בתוך הרימונים. פעמון ורימון פעמון ורימון על שולי המעיל סביב לשרת כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. ויעשו את הקטנות שש מעשה הורג לארון ולבניו. ואת המצנפת שש ואת פערי המגבעות שש ואת מכנסי הבד שש משבר. ואת האבנת שש משבר ותחלת וארגמן ותולעת שנים מעשה רוקם כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. ויעשו את ציץ נזר הקודש זהב טהור ויכתבו עליו מכתב פיתוחי חותם קודש להיבה. ויתנו עליו פתיל תחלט לתת על המצנפת מלמעלה כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה יהוה את משה כן עשו, פה. ויביאו את המשכן אל משה את האוהל ואת כל כליוק רסיוק רשב בריך ובריחיוב עמודיו ועדניו. ואת מכסה אורות האלים המאדמים ואת מכסה אורות התחשים ואת פרוכת המסך. ואת ארון העדות ואת בדיו ואת הכפורת. את השולחן, את כל כליו ואת לחם הפנים. את המנורה התורה, את נרותיה, נרות המערכה ואת כל כליה ואת שמן המאור. ואת מזבח הזהב ואת שמן המשחה ואת כתורת הסמים ואת מסך פתח האוהל. את מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר לו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת קנו. את כלאי החצר, את עמודיה ואת אדניה ואת המסך לשער החצר, את מטריו ותדותיה ואת כל כלי עבודת המשכן לאוהל מועד. את בגדי השרד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לארון הכהן ואת בגדי בניו לכהן. ככל אשר ציווה יהוה את משה כן עשו בני ישראל את כל העבודה. וירא משה את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר ציווה יהוה כן עשו ויברך אותה משה, פה. שמות 40, שמות 40, שמות 40, שמות 40. וידבר יהוה אל משה לאמור. ביום החודש הראשון באחד לחודש תקים את משכן אוהל מועד. ושמת שם את ארון העדות וסקות על הארון את הפרוכת. והבאת את השולחן וערכת את ערכו והבאת את המנורה ועלת את נרותיה. ונתת את מזבח הזהב לקטורת לפני ארון העדות ושמת את מסך הפתח למשכן. ונתת את מזבח העולה לפני פתח משכן אוהל מועד. ונתת את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם מים. ושמת את החצר סביב ונתת את מסך שער החצר. ולקחת את שמן המשחה ומשכת את המשכן ואת כל אשר בו וקידשת אותו ואת כל כליו והיה קודש. ומשכת את מזבח העולה ואת כל כליו וקידשת את המזבח והיה המזבח קודש קדשים. ומשכת את הכיור ואת קנו וקידשת אותו. והקרבת את אהרון ואת בניו אל פתח אוהל מועד ורחצת אותם במים. והלבשת את אהרון את בגדי הקודש ומשכת אותו וקידשת אותו וכיהן לי. ואת בניו תקריב והלבשת אותם כותנות. ומשכת אותם כאשר משכת את אביהם וכיינו לי והייתה להיות להם משכתם לכהונת עולם לדורותם. ויעש משה ככל אשר ציווה יהוה אותו כן עשה, סמך. ויהי בחודש הראשון בשנה השנית באחד לחודש הוקם המשכן. ויקם משה את המשכן וייתן את אדניו וישם את קרשיו וייתן את בריחיו ויקם את עמודיו. ויפרוס את האוהל על המשכן וישם את מכסה האוהל עליו מלמעלה כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. ויקח וייתן את העדות אל הארון וישם את הבדים על הארון וייתן את הכפורת על הארון מלמעלה. ויבא את הארון אל המשכן וישם את פרוכת המסך ויסך על ארון העדות כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. וייתן את השולחן באוהל מועד על ירך המשכן צפונה מחוץ לפרוכת. ויערוך עליו ערך לחם לפני יהוה כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. וישם את המנורה באוהל מועד נוכח השולחן על ירך המשכן נגבה. ויעל הנרות לפני יהוה כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. וישם את מזבח הזהב באוהל מועד לפני הפרוכת. ויקטר עליו כתורת סמים כאשר ציווה יהוה את משה, פה. וישם את מסך הפתח למשכן. ואת מזבח העולה שם פתח משכן אוהל מועד ויעל עליו את העולה ואת המנחה כאשר ציווה יהוה את משה, סמך. וישם את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח וייתן שמה מים לרחצה. ורחצו ממנו משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד ובקרבתם אל המזבח ירחצו כאשר ציווה יהוה את משה, סמך.
ויקם את החצר סביב למשכן ולמזבח, ויתן את מסך שער החצר, ויחל משה את המלאכה, פה. ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד יהוה מלא את המשכן. ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד יהוה מלא את המשכן. ובהעלות הענן מעל המשכן יישאו בני ישראל בכל מסעיהם. ואם לא יעלה הענן ולא יישאו עד יום מעלותו. כי ענן יהוה על המשכן יומם ואש תהיה לילה בו לעיני חלבת ישראל בכל מסעיהם. ויקרא, ויקרא, ויקרא.